שלום, שמי ליאור, ובסרטון זה אני הולך להעביר לכם הדרכה בסיסית כיצד להשתמש בגוגל אנליטיקס. גוגל אנליטיקס הוא כלי שעוזר לכם לנתח את נתוני האתר, מיועד למנהלי האתרים ולפעלי חברות שיש להם אתרים שהטמיעו את הכלי הזה. אז אנחנו נלמד את ה-basic, את הדברים החשובים באמת והעיקריים, אחר כך תוכלו לשחק עם זה. סך הכל הוא כלי שאני למדתי אותו בעצמי, והוא כלי גם מאוד ידידותי ונוח. קודם כל אתם חייבים כמובן להיות מחוברים עם החשבון שלכם, שאליו חשבון הג'ימייל שלכם, שאליו האנליטיקס משוייך. אז בואו נתחיל אחרי ההקדמה הקצרה. אז כמובן ש אתם צריכים בגוגל לרשום גוגל אנליטיקס או אנליטיקס, מספיק לרשום אנליטיקס, להיכנס לתוצאה הראשונה של גוגל, שלא מודעה, גוגל אנליטיקס. ואני כבר מחובר לחשבון, אז אצלי זה כבר עולה אוטומטית, וכבר מביא אותי כאן לדף הבית. דווקא אנחנו לא נתייחס לדף הבית, כי הוא פחות מעניין אותנו. אנחנו גם כאמור לא נעבור על הכל, מה שכן נעבור יהיה זמן אמת, קהל, התנהגות ומנהל המערכת. אז בואו נתחיל דווקא עם קהל. אז תחת קהל אתם נכנסים כאן לסקירה כללית, והנתונים שעכשיו עולים לכם אוטומטית, וזה גם משהו שאנחנו נשאר איתו ונשחק איתו, הם נתונים לשבוע, כי ככה זה מוגדר כברירת מחדל. רגע, ניתן לזה לעלות. אז הנה, כפי שאתם רואים, זה מציג לי את הנתונים מה-5 באפריל עד ה-11 באפריל. אתם כמובן יכולים לשחק עם זה כאוות נפשכם, לבחור כאן ללכת עם תאריכים כמה שאתם רוצים, ולבחור כאן תאריך התחלה ותאריך סיום. סתם לצורך העניין אני רק אדגים, נגיד, ואני רוצה מינואר 2020 עד ה-31 במרץ. אז הנה, בחרנו כאן מינואר עד ה-31 במרץ, ונלחץ כאן על חל, והוא יציג לנו את הנתונים למשך שלושת החודשים שבחרנו. יש לכם כאן בגרף הכללי לשחק לפי יום, לפי שבוע, או אפילו לפי חודש, סתם שתדעו שזה קיים אצלכם. טוב, אז בואו נשאר כבר עם התאריכים האלה. כאמור, אתם יכולים לשחק כאן עם מה שאתם רוצים. אז תחת סקירה כללית הוא מציג לנו כאן את הנתונים של כמות המשתמשים שהיו לנו באתר בתקופה שבחרנו. שוב, בחרנו מהראשון בינואר 2020 עד 31 במרץ 2020, אז הוא סך הכל מציג לנו כאן את כמות המשתמשים, הטוטל, זה מה שמכונה ה-unique users. הוא מציג לכם כאן את כמות המשתמשים החדשים שלכם, כמה משתמשים מתוך סך הכל המשתמשים, כמה מתוכם הם משתמשים חדשים שנכנסו לאתר פעם ראשון, פעם אחת בלבד במהלך התקופה הזו. והוא מציג לכם כאן פעילות באתר. אם תעמדו כאן על פעילות באתר, אתם תוכלו כאן לקרוא ולהסביר, הכל בעברית כמובן, מה זה למעשה פעילות באתר, מה זה אומר המספר הזה. אז הוא כותב, זה המספר הכולל של פעילויות בטווח התאריכים, פרק הזמן שמשתמש מעורב באופן פעיל באתר שלך. זה למעשה אומר הנתון הזה. אתם, אני בעיקר, כשאני מוציא את הנתונים, אני בעיקר מתייחס לכמות המשתמשים, ולמשהו שעדיין לא דיברנו עליו, וזה הצגות דף. כמה סך הכל דפים הוצגו בתקופה הזו שבחרתי, מ-1 לינואר עד 31 למרץ. אז זה סך הכל כמות הדפים שהוצגו. יש לכם כאן מספר ביקורים לכל משתמש ומשך ביקור ממוצע באתר. שאר הנתונים כאן של שיעור יציאה ודפים / ביקור, אני פחות מתייחס אליהם. תחת סקירה כללית אתם יכולים גם כאן לרדת אל טכנולוגיה, ותחת טכנולוגיה, ברגע שתלחצו על זה, אתם תוכלו לראות, תן לזה להיטען, את הדפדפנים שבהם השתמשו באתר שלכם. אם זה חשוב לכם, אז הנה אתם יכולים לראות כאן, אפשר גם להציג את זה בצורת עוגה, לא רק בצורת גרף. אנחנו נלחץ כאן ונציג את זה בצורת עוגה.
אז עכשיו הרבה יותר קל לראות לנו, לראות שיש לנו 69% המשתמשים שלנו השתמשו בדפדפן כרום, ספארי של אפל, סך הכל 17%, ועוד אינטרנט אקספלורר שעדיין קיים, אדג', ועוד דפדפנים קטנים, אבל הרוב המוחלט שלנו משתמש בכרום, וזה חשוב לכם אני מניח לדעת את זה. דבר נוסף שכדאי שתדעו, וזה נמצא תחת נייד, בסקירה כללית, זה איך אנשים גולשים אצלכם באתר. אז שוב, אם נציג את זה בצורת עוגה, יהיה לנו קל יותר לראות את זה. דרך המובייל, אצלנו באתר, דרך המובייל, יש לנו סך הכל 60%, דרך המחשב, דסקטופ, יש לנו 38%, ואחוז מאוד קטן, משתמש בטאבלט, זה גם אם אתם צריכים לעדכן את האתר שלכם לפי המשתמשים. אפשר אפילו כאן תחת נייד לרדת למכשירים, אם זה מעניין אתכם, אז אפשר לראות כאן תחת מכשירים, באיזה מכשירים גולשים באתר שלכם, ואז כאן אפשר לראות ש... טוב, האמת שאפל מופיע כאפל אחד, ולכן הוא מופיע כאן קרוב, אבל סמסונג מופיע, כל גרסה של סמסונג מופיע בפני עצמו, אפשר לראות שה-S8 למשל זה בין כל מכשירי הסמסונג הוא הכי פופולרי, ואם אני אלחץ כאן על עוגה, אז אפשר לראות את אפל לעומת כל השאר, זה מעשה אפל, אומנם הרוב, אבל הוא מהווה רק 38%, כל הקטנים האלה זה סמסונג, ואני מניח שכרגע הוא מציג לי רק 10 שורות, אני מניח שאם אנחנו נציג כאן את כל ה-1481, אז נקבל גם חברות נוספות, אבל זה לא סוד שאפל וסמסונג שולטים בשוק ביד רמה. דבר נוסף שנדבר עליו, שנמצא תחת קהל, זה סייר המשתמשים. בסייר המשתמשים אתם יכולים, מקבלים כאן רשימה של כל המשתמשים שבאתר שלכם, הוא מציג לי כרגע רק 10 שורות, שכאלה שהפעילות שלהם באתר הייתה הפעילות המקסימלית, 18 פעמים, אתם יכולים כאן להציג הרבה יותר. אתם לא תדעו מי משתמש, אבל כל משתמש כזה מקבל קליינט ID, שאם אני למשל לוחץ כאן על קליינט ID שביקר 18 פעמים באתר בתקופה שבחרתי, אז אני אוכל כאן לראות ממש לאיזה דפים הוא נכנס, אם אני אעמוד כאן על, אפשר לראות ממש את כל הדפים שהוא ביקר בהם באתר, את התאריכים, וזה גם יכול לסייע לכם אם אתם יכולים, אתם יכולים לקחת מדגמית גולש מסוים ולבחור כדי להבין מה הוא עשה באתר ולאן הוא גלש, אז אתם יכולים ככה להיכנס לגולש ספציפי, לדגום אותו, כמובן שעדיף כזה שביקר בהרבה דפים, יהיה לכם הרבה יותר קל ככה לבחון, אבל הנה נבחר סתם גולש כלשהו אחר, אז אנחנו רואים כאן את כל התאריכים שהוא ביקר בהם, ולאיזה דפים הוא נכנס, ממש את כל העמודים שהוא היה בהם. זה לגבי קהל. כעת אנחנו נלך, נסגור את קהל, וכעת אנחנו נפתח את התנהגות. אז גם בהתנהגות, קודם כל נתחיל עם סקירה כללית, ובסקירה כללית נקבל כאן את הנתונים שהוצגו לנו כבר מקודם, סך הכל כמות הצגות דף, כמות דף ייחודית, זמן ביקור ממוצע, שיעור יציאה, ויציאה, ומה שמעניין אותי כאן, תחת תוכן אתר, אם אני אפתח את תוכן אתר, נראה טיפה למטה, ולהיכנס לכל הדפים, אז תחת תוכן אתר אני אוכל לדעת את כל הדפים הנצפים באתר, מסודרים לפי הסדר, מה האתר, מה העמוד הכי נצפה באתר אצלנו, וסלש זה כמובן עמוד הבית, וכל contact us, complain, דפי הגשת תלונה, כל הדפים
מסודרים לפי כמות הצפיות של כל דף, וזה כמובן יכול מאוד לסייע לכם כדי לדעת איזה דפים נצפים יותר ואיזה דפים נצפים פחות. כעת בואו נסגור את תוכן אתר, ואנחנו עדיין תחת התנהגות, אנחנו נלחץ עכשיו על חיפוש באתר, ובחיפוש באתר אנחנו נוכל לראות את כל מילות המפתח שאנשים חיפשו כדי להגיע לאתר שלנו. אז הנה אנחנו בתקופת קורונה, אז ניתן לראות שקורונה היה החיפוש הכי פופולרי, ניתן כאן לראות גם דברים נוספים שאנשים חיפשו כדי להגיע לאתר שלנו, וזה גם משהו שיכול מאוד לסייע לכם. אתם יכולים כאן ללחוץ על הצג דוח מלא, ולקבל כאן רשימה, הוא מציג לי 10 שורות, אבל אתם יכולים גם להציג הרבה יותר מהשורות, ולקבל כאן רשימה של כל מילות החיפוש שאנשים חיפשו כדי להגיע לאתר שלכם. כלי מאוד מאוד חשוב, מאוד שימושי, שיכול לסייע לכם מאוד כדי לקדם את האתר וכדי להבין מה עובד ומה לא עובד. זהו, זה לגבי התנהגות, הדברים הכי בסיסיים. יש לכם כאן משהו שנקרא זמן אמת, שלמעשה מציג לכם כרגע בזמן אמת, כרגע כמה אנשים גולשים אצלכם באתר. כרגע יש לנו, אצלי יש 34 גולשים, אפשר כאן לראות כמה מתוכם דרך הנייד, כמה דרך שולחן העבודה וכמה טאבלט. אפשר לראות מתוך ה-34 את העמודים הפעילים כרגע, גם כיצד הם הגיעו, מאיזה הפניות הם הגיעו אלינו, מהפייסבוק או דרך גוגל או דרך אתרים חיצוניים, מה מילות המפתח המובילות. זה נתוני אונליין, אם אתם ממש ממש יושבים על האתר וזקוקים לנתח את הנתונים כמו שהם. וזה הכל. זה ההדרכה הבסיסית על גוגל אנליטיקס. אני בטוח שאתם עוד תוכלו לשחק בדף הזה ולחקור וללמוד אותו הרבה יותר לעומק. שיהיה לכם בהצלחה. ביי ביי.